שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עד השעה 9 ואנחנו פותחים עם הכותרת הבאה. מקור קטרי אומר היום לערוץ 20, ישראל לא מעכבת את העברת הכספים לרצועת עזה. בהמשך נביא כאן את הסיפור הזה, אנחנו נהיה גם עם המחלוקת סביב תוכנית החלת הריבונות. נארח כאן את המפגינים במחאת עובדי ענף ההסעות הפרטיות, וגם נהיה ברעיון מיוחד עם נציגת האופוזיציה בוונצואלה, שתנסה להסביר לנו על הידוק היחסים שלהם עם איראן. אבל אנחנו פותחים עם התפשטות נגיף הקורונה. ראש הממשלה נתניהו מכנס את קבינט הקורונה, שם הוחלט על פתיחת אירועי התרבות והרכבות. הוא התייחס לעלייה המדאיגה במספרי החולים. הנה. יש לנו עליית תחלואה, צריך להוריד אותה, צריך להמשיך לפתוח את המשק. אנחנו נדבר גם היום על דרך אחראית לעשות זאת גם בתחבורה, אבל אנחנו חייבים לטפל בעלייה הכללית וגם במוקדי התחלואה הספציפיים. מכל הבדיקות שלנו עולה שחברת מודרנה, שמקורה בארצות הברית, כנראה נמצאת בשלבים מתקדמים יותר בפיתוח החיסון. כרגע הם לקראת מה שנקרא שלב שלישי, כבר ניסויים מעשיים, ואכן לפי התחזיות שלהם ושל מומחים, יכול להיות שבעוד פרק זמן של מעין חצי שנה לשנה, הם כבר יהיו ערוכים לייצור לאחר הניסויים. כן, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, יקל. אז כאמור, המגמה המדאיגה נמשכת. ביממה החולפת הובחנו כ-300 חולים חדשים, וזה לא מעט. נכון, למעשה אנחנו ממש עדים לסוג של פרדוקס. אנחנו זוכרים במשך כל החודשים האחרונים כיצד התנהלות של המשק הייתה בהתאם לתחלואה. זאת אומרת, ככל שהתחלואה עלתה, כך יותר ויותר מקומות נסגרו, ועכשיו אנחנו עדים למציאות הפוכה. ככל שהתחלואה בישראל עולה, כך יותר ויותר מקומות נפתחים. זאת אומרת, שאם התחלואה הייתה לפני כמה שבועות אולי באזורים אדומים יותר, באזורים מובחנים שניתן לסגור עליהם, היום אנחנו רואים שככל שהימים נוקפים, התחלואה יותר ויותר מפושטת, והמשמעות היא שפתיחת רכבות ומהלכים כאלו ואחרים רק עלולה להחריף את התחלואה. אבל ככל הנראה, ממשלת ישראל וקבינט הקורונה שהיום מתכנס, מוכן להסכים מול המציאות הזאת ומול הצפי לאור הקלות הללו. כן, יכולנו גם לראות, ליווינו במהלך השבועיים האחרונים את אותן הפגנות מול משרדי הממשלה של אנשי ענף התרבות, שממש נמקים תחת העול הזה של סגירת אירועי התרבות. נכון, הם בעצם מפעילים קבוצת לחץ מאוד מאוד גדולה לממשלה, גם עם שביתות רעב שראינו הבעלים של הברבי וכל מיני מקומות כאלו ואחרים, כך שהם גם מעלים לא מעט טענות על אבסורדיות. זאת אומרת, הם אומרים כיצד אולמות האירועים יכולים להתכנס 250 איש, ואנחנו לא יכולים לקיים הופעות והאירועים עם 250 איש, כך שהלחצים שהם מפעילים על הממשלה נושאים פרי, והממשלה מחליטה לפתוח את האירועים, 250 אנשים, לפתוח את המפעות ומקומות בילוי ותרבות. כן, כשעוד החלטה דרמטית של השרים הערב, הטלת סגר בשכונות ביפו ובדרום, בערערה וברהט. נכון, זה אלו אזורים מובחנים שבאמת מזהים בהם עלייה בתחלואה, ובאותם אזורים ייסגרו בתי הספר ותיעשה להתכנסות של מעל 10 אנשים. אני מתאר לעצמי שגם יוטלו סגרים, יוטלו מחסומים ביציאות והכניסות לשכונות כדי לנסות לצמצם את היציאה מאותן שכונות. שזה בעצם המתווה שלו דיברנו מלכתחילה. ההנחה הייתה שברגע שמזהים אזור של תחלואה, מבודדים את כל האזור הזה, מנסים כמה שיותר לסגור מעגל ולאתר את החולים, לבודד מגעים וזאת כדי למנוע מהנגיף לעבור מאחד לשני ולהתפשט בצורה יותר מפושטת בישראל. כן, כשכמו שאמרת יאיר, מצד אחד המגמה היא לשחרר את המשק, לנסות לחזור לפעילות, מהצד השני מספרי החולים עולים, כלומר המספר הזה עולה מדי יום, וגם מספר החולים הקשים, אז מהי תוכנית הפעולה? לאן פנינו מועדות? בעצם אנחנו, זו שאלה קשה. כי אם היית שואלת אותי את השאלה הזאת לפני כמה שבועות והיית עומד לי את המציאות הזאת, הייתי יודע לומר לך מה תוכנית הפעולה. תוכנית הפעולה היא סגירה בחזרה, פחות או יותר, מתווים כאלו ואחרים, ומניעת התכנסויות המונים. בפועל אנחנו רואים לגמרי שאין הלימה בין העלייה בתחלואה לבין ההקלות בסגר. כך שזו המציאות כרגע. בעיקר נדמה שהציבור מאוד מאוד יזייף, יש גם דרישות של קבוצות על הלחץ כאלו ואחרות, גם נושא הרכבת שאמורה להיפתח עוד מעט. כך שכרגע המתפתח
כן. אנחנו איבדנו את יאיר, אז אנחנו... כן, אני איתכם, אני איתכם. אנחנו שומעים אותך, כן? כן, אני אומר כך שלא ברור לאן אנחנו הולכים מבחינת המתווה, כי הדברים שלנו היו ברורים ושהבהירו שוב ושוב מה המשמעות של עלייה בתחלואה. אנחנו רואים שהדברים נעשים בצורה הפוכה. התחלואה עולה, אבל ההקלות רק מתרחבות. כן, וגם האנשים ממשיכים להתקהל כרגיל. ימים יגידו לאן זה יוביל אותנו. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך. בבקשה, בשורות טובות. במסגרת המאמצים של ראשי המועצות ביהודה ושומרון להביא לשיפור תוכנית המאה כדי שלא תכלול צעדים שיסכנו את ההתיישבות, פרסמה מועצה אזורית בנימין סרטון הסברה של ראש המועצה ישראל גנץ. בואו נראה. המפה שעומדת בבסיס התוכנית קורעת את יהודה ושומרון מהאחיזה הישראלית. זה לא שאנחנו מקבלים 30% מהשטח ואפשר להתחיל לחגוג. כשאנחנו חותמים על ריבונות במצב כזה, אנחנו מסכימים ש-70% מהשטח יהפכו למדינה פלסטינית. תסתכלו על המפה. למי דאגו לרצף טריטוריאלי ענק? לישראל או לפלסטין? אם תוכנית הריבונות הייתה מבוא להמשך אחיזתנו בשטח, המפה לא הייתה גוזרת את יישובי שילה ואלי, למשל, מרצף ההתיישבות ומנתקת אותם מירושלים ומאריאל בתוכנית העתידית. היא הייתה שומרת על היישובים שלנו ברצף אחיד, מחובר לאורכי התנועה הראשיים. וכך, במקום ש-30% ריבונות ישימו סוף לחלום הערבי להקמת מדינה פלסטינית, הם רק מהווים את נקודת הפתיחה למימושו. מי שמסרטט מפה במאות אלפי יהודים יאלצו לנסוע יום-יום בשטח ריבוני פלסטיני, רוצה הקמת מדינה פלסטינית. כן, ונמצאת איתנו עכשיו על קו הטלפון יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כן, אז הם מדברים שם בסרטון על נתק ברצף הטריטוריאלי, בין השאר כביש 60, הכביש של נווה צוף, אופרה, אלה רק חלק מהטענות שעולות שם בסרטון, ושאת מביאה כאן כבר למעלה משבועיים, יש לומר. נכון. תראי, אנחנו דיברנו גם אתמול על שלושת הדרישות העיקריות, גם של בנימין, של מספר ראשי רשויות ביהודה ושומרון, כמובן של מועצת יש"ע, הלא הראשון, והוא מאוד חזק, הוא לא למדינה פלסטינית, הלא השני הוא לא למובלעות, והלא השלישי הוא בעצם לא ליצירה של קרע בדרכים. גם היום הם מחריפים ועולים מדרגה, גם מועצת יש"ע, גם מועצה אזורית בנימין, שיוצאת היום בסרטון חזק ואומרת, זה לא מאה על תוכנית המאה, סלוגן יפה. היא אומרת חד משמעית, זה חייב להיות מאה. אנחנו לא יכולים לסכן את יהודה ושומרון בסכנת ביטור ההתיישבות, והם באמת מעלים את המלחמה הזו מדרגה נוספת בכדי למנוע את המצב הקשה הזה מבחינתם. שהתושבים יגיעו אליו במידה ויחילו את תוכנית המאה כפי שהיא מוצגת כיום. כן, והם גם מציגים יפעת לראש הממשלה מפות אלטרנטיביות. נכון. בואי לא נשכח שאנחנו שמענו ממספר ראשי מועצות שיומיים אחרי וושינגטון כבר הוצגו מפות. המפות האלה לא הוכנו אתמול, הם הוצגו לראש הממשלה. מספר רשויות כבר הציגו אותם, אבל לא התייחסו אליהם. היום באמת מועצת יש"ע חושפת חלק מהמפה בפנינו, ומראה לנו מפה שבעצם נותנת לנו מענה ללא למדינה פלסטינית, לא למובלעות, ובאמת להשאיר את ההתיישבות על תילה. המטרה שלהם בסופו של יום היא להפעיל עוד לחץ על ראש הממשלה נתניהו, כי אנחנו מתחילים להרגיש את שעון החול מתחיל להיגמר. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה, ליטל. ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד השתייה הצהיר כי החל מסוף החודש הרשות הפלסטינית לא תוכל לשלם משכורת לעובדיה, והאשים בכך את ישראל. לדבריו, ישראל התנתה את העברת כספי המיסים שהיא גובה עבורה בחודש התיום, שהופסק מצידם בתגובה לכוונת ישראל להחיל ריבונות באחד ביולי. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ויטל. אז איפה עומד עכשיו עניין המשכורות? כרגע אין משכורות, גם לא באופק. הערכה היא שאם הרשות תוכל לשלם, זה יהיה בערך 40% מהשכר החודשי. לפני מספר שעות, שר האוצר של מוחמד שתייה מפרסם נתונים עגומים מאוד. ההכנסות של הרשות החודש היו 68 מיליון דולר בלבד, שזה 20% מההוצאות החודשיות. זה אומר שבכל חודש חסרה 80% רק כדי לעמוד בהוצאות.
הערכה נוספת היא שאם הרשות תשלם, אז היא אולי תשלם אחת לשלושה חודשים. זה חלק מהוויתור הפלסטיני על כספי המע"מ. אומר שוקי בשאר, שר האוצר, ברגע שוויתרנו על המע"מ, ההכנסות צנחו ב-90%. הרשות לא תוכל להמשיך ולהחזיק את זה לאורך זמן. הלחץ בציבור כבר נותן את הסימנים. כשחייבים להגיד, יש משהו קצת משעשע בעובדה שישראל מתכננת כן להעביר כספים מרצועת עזה, אבל לרשות הפלסטינית היא כרגע מקפיאה כי אין תיאום ביטחוני, אז מה הרשות באמת? הרשות לא מקבלת מישראל, ישראל הרי אישרה את גם את ההלוואה של ה-800 מיליון, וגם את כספי המע"מ החודשיים. הרשות כחלק מניתוק היחסים איננה מתכוונת לקבל את הכסף. כשאתה היום ברוך מדבר עם גורמים בקטר ומנסה להבין מהם איפה עומד כרגע העברת הכספים לעזה ומה אתה שומע? נכון, גורם בוועדה הקטרית אומר לנו היום, הכספים עדיין לא נשלחו לרצועת עזה, 50 מיליון דולר יש לומר, השגריר מוחמד עמדי נמצא עדיין בקטר, עדיין לא יצא, אבל אומר לנו הנציג, ישראל לא היא שמונעת את העברת הכספים, הוא מתרץ את זה בסידורים ובפרוצדורה שקשורים בקורונה. הרקע הוא כמובן אחר. הקטרים חוששים מתביעה או מחשיפת הבנקים שלהם או המערכות שלהם לתביעות בגין מימון טרור. יש לא מעט תביעות כאלו בחודשים האחרונים, ולפיכך ברגע שהקטרים יקבלו ערובה גם מישראל, גם מגורמים אחרים, שהם לא יוכרו כמי שתמכו בטרור, הרי העברת כספים לחמאס היא בגין מימון טרור. כדאי אגב לציין בעניין הזה גם את העבודה המצוינת שעושה ניצן הדרשן לייטנר מארגון שורת הדין, שבאמת תובעת ארגוני טרור בבתי משפט בארצות הברית ובשאר המדינות בעולם. התביעות של ניצן הדרשן הן חלק מהתביעות שמהם חוששת הקטרים כאשר הכספים עוברים לעזה. צריך לומר, ישראל בעצמה החרימה לפני מספר שנים כספים מאגודות צדקה קטריות, וכרגע ישראל, לפי דעתי, גם ממתינה למכניזם שיאפשר את הכנסת הכספים לעזה. 120 אלף משפחות בעזה חיות מדי חודש מהכספים האלה. במידה וזה לא יקרה, הלחץ יופנה לחמאס. אני מזכיר, במאי האחרון, כאשר אותו מוחמד עמדי לא העביר את הכספים בזמן לרצועת עזה, נורו רקטות לעבר ישראל. כן, ואולי עוד עניין איתך, ברוך, אתה מגלה היום דברים מעניינים באשר למרשם האוכלוסין הפלסטינים. נכון, גורם ביטחוני פלסטיני אומר לנו, עשרות אלפי תנועות במרשם האוכלוסין הפלסטיני, פטירה, לידה, רישומי תעודת זהות, דרכונים, פלסטינים שהתיישבו באזור, לא הזנו אותם במחשב הישראלי, כפי שהיה לפני שהתאום נותק. לכן ישראל מאבדת מידע חשוב מאוד על האוכלוסייה הפלסטינית. הפלסטינים למחר יצטרכו לעבור בגשר אלנבי, או לטוס דרך נמל התעופה, או להיות מאושפזים בישראל, או לקבל היתרי כניסה. ברגע שהמידע עליהם לא קיים, זה בהחלט מהווה בעיה. גם כלי רכב פלסטינים שהרישיון שלהם לא הוזן במחשבים הישראליים, כבר מורדים מהכביש. אבל הרשות לא עוצרת. מודיעים אנשי הרשות, בקרוב ננפיק דרכון פלסטיני, עליו יתנוסס המדינה הפלסטינית, לא הרשות הפלסטינית, כחלק מהמשך המאמץ ללכת קדימה ולהכריז על המדינה העצמאית. על המשבר השכר כבר אמרתי. הם מתכננים אגב להעביר את ההחלטה הזו באום כבר בחודש הבא. ההחלטה בעצם קריאה חד צדדית על הכרזה במדינה הפלסטינית. נכון, מאוד יש מאמץ אדיר. לפי דברים מרמלה, יש מורת רוח מכמה מהתגובות האירופאיות שלא מספיק מסביעות את רצונה של הרשות הפלסטינית. ונחכה לראות האם אכן אבו מאזן הולך צעד אחד קדימה, ואז אנחנו נמצאים במצב שהוא הרבה יותר ברור מהמצב הדמדומים שבו נמצאים כרגע. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך על הכותרות החשובות האלו הערב, תודה. אכן. הערב הותר לפרסום כי לפני מספר שבועות בפעילות מודיעינית ומבצעית משותפת של חיל הים והשבק בשיתוף אגף המודיעין, סוכל ניסיון הברחת אמצעי לחימה לרצועת עזה מכיוון סיני. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, ניטל, אפשר לראות עד כמה ניסיונות של החמאס, של הארגונים הנוספים, לא פוסקים. מסתבר שלפני כמה שבועות, אדם שמכונה המבריח הראשי, אבו בקר שמו, מבריח, הוא מנסה להבריח כל העת ציוד צבאי, ציוד לחימתי לרצועת עזה. הוא עושה זאת משטח סיני, דרך אזור מצרים, דרך ספינות דייגים לכאורה תמימות, ובסופו של דבר מערך שלם שכולל גם את לוחמי חיל הים, גם את השבק, גם את אגף המודיעין של צה"ל, כולם חוברים יחדיו כדי לייצר תמונת מצב ברורה, שאכן מדובר פה במבריח וברשת של מבריחים
שכל מטרתה היא להעביר נשק ותחמושת לרצועת עזה. כי כל הסיפור של רצועת עזה עם סיני, דרך מעבר פילדלפי או מעבר רפיח, סגור למעשה גם למעלה, גם למטה. המצרים עשו בעבודה מאוד חשובה עם קיר בטון עמוק עמוק בתוך האדמה, ולכן האפשרות של החמאס לקבל נשק מאוד מוגבלת. לכן שיתוף הפעולה הזאת, הזה, בין כל הגופים, כל גופי המודיעין, לייצר תמונת מצב כזאת, בסופו של דבר הצליחה, ומביאים לכדי ביטוי את המערך המוסלם, אבו עקר הזה נעצר, איתו כל רשת המבריחים הללו. מי יודע, אומרים לנו בצהל, אם אין עוד מבריחים אחרים, אבל בכל אופן, פעילות מאוד מבורכת של צהל בגזרה הדרומית הזו. וליטל, אם נעבור לרגע אחד גם לגזרה הצפונית, אז ממש לפני זמן קצר נשוחח אלוף פיקוד הצפון עם ראש מועצת פלומי בנושא של המסתננים. מסתבר שגם הבוקר היה מסתנן אחד נוסף שמגיע מתוך שטח לבנון לתוך שטח ישראל. צה"ל, מערכת הביטחון כולם מתחילים לראות בזה ניצנים של הסיפור של סיני, נגב, אותה גדר שנבנתה שם לאורך כל הגדר מאזור רפיח ועד טאבה. כן. ולכן קודם כל מרגיעים את האנשים, אבל בהחלט מסתכלים על זה בעין פקוחה. כן, ובעניין באמת אותו מבצע שסוכל, בוא נשמע קובי דברים שאומר היום אלוף משנה אמיר גוטמן בעניין. הנה. במהלך השבועות האחרונים סיכלו לוחמי פלגת 916 ויחידת סנפיר הברחה מצפון רצועת סיני אל תוך שטח רצועת עזה. בקריות השליטה הימית הכווינו את לוחמי הזירה אל עבר כלי השיט החשוד בהברחה. לאחר מרדף קצר נעצר כלי השיט כשעליו שני פעילי טרור. בפעולה זו, לוחמי פלגת 916 פעלו בנחישות רבה ובחתירה למגע. במהלך חקירת שני פעילי הטרור, התגלה כי הם התכוונו להבריח אמצעי לחימה אשר נועדו לשמש את הקומנדו הימי של החמאס. אחד מהם הוא מבריח בכיר אשר עבד עם מספר ארגוני טרור. תפיסתו מהווה הישג מבצעי משמעותי ביותר עבורנו ומכה קשה עבור הקומנדו הימי של החמאס. עניין נוסף איתך, קובי. רק חבל שאנחנו מתקלים את הדברים, אבל בהחלט. כן. לא נורא, אנחנו רוצים להספיק איתך עוד עניין קובי, לוחמי צה"ל עצרו לפני זמן קצר נער פלסטיני שחצה את גדר המערכת בצפון רצועת עזה. כן, הפעם מדובר בילד, נער שרוצה פשוט למצוא עבודה בישראל או רוצה להיות בכלא ישראלי מאשר לטום לו, יותר מאשר לסבול ברצועת עזה, אבל צה"ל אין לו רחמים בנושא הזה, מיד מגן אותו בחזרה לרצועת עזה, לא היווה סיכון לא לחיילים ולא לאזרחים בגזרה הזאת. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה, ליטל. מפקד פיקוד הדרום, אלוף הרצי הלוי, וקצינים נוספים בפיקוד ייכנסו לבידוד, זאת לאחר שהשתתפו בדיון מבצעי בשבוע שעבר, שדיון שבו השתתף עובד משרד הביטחון שהובחן הבוקר כחולה קורונה. מוקדם יותר נכנס לבידוד אלוף תמיר ידאי, שאמור היה להתחיל היום את תפקידו כמפקד פיקוד המרכז. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה, מיד אחריה נמשיך ללוות את פרשת הסוהרות שנחשפה לראשונה כאן בערוץ. נהיה עם מחאת עובדי ענף הסוהרות הפרטיות וגם נקפוץ לבדוק מה קורה באיטליה עם החזרה המדודה לשגרה בצל הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו רוצים לחזור אל פרשת הסוהרות, שלוש הסוהרות שהותקפו מינית בידי אסיר ביטחוני בחלק גלבוע בשנת 2018, ערערו על ההחלטה לסגור את התיק נגד קצין המודיעין שפעל לשבץ אותן באגף של האסיר. על פי החשד, קצין המודיעין שנחקר במסגרת הפרשה נעתר לבקשותיו של המחבל מוחמד עטאלה, המשמש גם כדובר של האגף שלו, חרף העובדה כי התערבות בשיבוצים אינה בסמכותו, אבל הפרקליטות החליטה לסגור את התיק נגדו בשל חוסר ראיות. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב, ליטל. אז אתה למעשה חשפת את הסיפור הזה כאן בערוץ 20 לפני כמה שנים וממשיך ללוות אותו עד היום, ונראה שהצדק עוד לא נעשה. צדק לא נעשה, ואני לא בטוח שהצדק יעשה. למעשה, אנחנו שנתיים מאז חשיפת הפרשה באמת בערוץ 20, רואים את הטיוח, הניסיונות הבלתי פוסקים של טיוח הפרשה הזאת, שבסופו של דבר אנחנו רואים שאין ראיות נגד אותו קצין מודיעין, אבל כן יש ראיות נגד אותו מחבל, נגד אותו אסיר עולם, שהטריד מינית את הסוהרות, דברים שאני, לפחות אצלי, לא יקשבו איך כאן כן יש ראיות,
ראיות, איך שם אין ראיות. הסברים שאני ככה קיבלתי מכל מיני גורמים שמעורים בחקירה הזאת, איך נאמר, לא הניחו את דעתי. ויש כאן הרבה מאוד שאלות שעולות, ואני מקווה מאוד שיהיה מי שאולי יבוא ובאמת יחקור ויבדוק את מה שקרה כאן לעומק, וכן יקבלו את הערעור של הסוערות האלה, כי בסך הכל נעשה כאן דבר חמור שלא קיבל את ההתייחסות הראויה, ולראיה קצין המודיעין, אותו קצין מודיעין, חזר לעבוד בשירות בתי הסוהר אחרי משפט משמעתי שהם עשו לו שם, הוא קיבל נזיפה וחזר לעבוד בתור קצין ביחידת תחשון, אז אני חושב שאם זאת התוצאה, אז ליטל, בוודאי שהצדק לא נעשה. אין ספק שהוא לא נעשה, ועניין נוסף איתך, לירן, אתה גם מפרסם היום כי המשנה לפרקליט המדינה, מומי למברגר, סגר תיק על עבירות מין של קצין בכיר בשב"ס. כן, זה תיק שמתחיל, זה סיפור שהתרחש לפני כמה שנים בחילי איילון, כאשר מפקד מתקבלת תלונה במחלקה לחקירות סוהרים במשטרה על שוהם יוסף, מפקד הכלא, שלכאורה אנס קצינה שהייתה נתונה תחת פיקודו, ומתחילה שם החקירה שמסתיימת בהמלצות חד משמעיות של המשטרה להעמיד לדין את אותו שוהם יוסף מפקד כלא בעבירות של אונס, בעבירות מין, בעבירות של הפרת אמונים ובמספר עבירות בנושא הזה, לאחר באמת חקירה מאוד ארוכה שהם עשו. גם הפרקליטות שעוברת על חומרי החקירה של המשטרה שולחת מכתב לעורכי הדין שלו שהם מתכוונים להעמיד אותו לדין, יש די ראיות להעמיד אותו לדין בעבירות מין ובעבירות של הפרת אמונים, ופתאום התיק הזה מגיע לטיפולו של, זה כמובן כל זה כפוף לשימוע, כן. ואז התיק הזה מגיע פתאום למפקד, לסליחה לא למפקד, לפרקליט מחוז תל אביב, מומי למברגר, שאז היה פרקליט מחוז תל אביב, ואז המוזיקה, המנגינה מתחילה פתאום להשתנות בצורה לא ברורה, והוא למעשה פוגש מאחורי גבה של אותה קצינה, פוגש את נציבת שב"ס דאז אופרה קלינגר וקצינה משירות בתי הסוהר ממשאבי אנוש, כדי לדון איתם על התיק הזה וכדי לומר להם שהוא חושב שיכול להיות שיהיה אפשר לסגור את התיק הזה באמת בהליך משמעתי ולא בהליך פלילי. מעבר לזה שאותו מומי למברגר אז נפגש עם אותה קצינה, מזמן אותה פעמיים במטרה לשכנע אותה, לפי מה שהיא מספרת כמובן, לשכנע אותה כדי כן לקבל ולהסכים לקבל את הדבר הזה שנקרא הסדר מותנה. כן. זה מצב שבו בעצם מגיעים לאיזושהי עסקה שמוציאה את אותו קצין בלי שום רישום פלילי, ובעצם יוצא, אפשר לומר, כמעט נקי לחלוטין מהעניין. היא בהתחלה לא מתרצה, בסוף היא ממש לדבריה דוחק אותה לקיר, ואז הולכים באמת להסדר המותנה הזה, הוא משלם למפקד הכלא 25,000 שקלים, כותב במכתב התנצלות, כותב שמה שהוא קיים איתה קשרים מיניים בזמן שהוא ידע שהיא רצתה להתקדם בתפקיד, והוא למעשה גם הלך וביקש ממפקד המחוז בשירות בתי הסוהר לקדם אותה, זאת אומרת שהוא ממש מודה ומפליל את עצמו שהוא השתמש שמה בסמכותו, ועדיין ההסדר המותנה הזה נחתם למרות שהיו די ראיות, מספיק ראיות כדי להרשיע אותו לפחות בעבירה של הפרת אמונים. הדבר הזה לא נעשה, ועולות שאלות רבות, הדבר הזה תמוע מאוד. כן, עוד מקרה טיוח בשב"ס. לירן לוי, כתב המשטרה של וואלה ניוז, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. כאמור, ועדת השרים החליטה היום להטיל סגר על שכונה אחת בערערה, שתי שכונות ברעת ושכונת אג'מי ביפו, בשל העלייה בתחלואה בקורונה. במוקדים האלה, באזורים תיאסר התכנסות של יותר מ10 אנשים, ייסגרו מוסדות החינוך ותוגבל הכניסה והיציאה. הלל ביטון רוזן כתבנו, אתה נמצא ביפו, איך הדברים נראים משם, והאם החלה כבר האכיפה של ההגבלות? כן, אז אנחנו נמצאים כאן בסמוך לשכונת אג'מי ביפו, עליה ועדת הקורונה הטילה סגר, סגר שייכנס לתוקפו כבר בזמן הקרוב, בעקבות עלייה בתחלואה. אנחנו נמצאים כאן כבר דקות ספורות, ואנחנו יכולים לדווח לכם שאין הצמדות יתרה לנהלים. אנחנו גם לא רואים כאן שוטרים, פקחים שנערכים לאותו הטלת סגר. ובאמת, כמו שציינת, ליטל, מלבד שכונת אג'מי, גם שכונות ברעת והערערה צפויים להיכנס לאותו סגר, מה שאנחנו זוכרים. אבל אותם אנשים, גם במשרד הבריאות וגם מהמשטרה, מדווחים לנו שמדובר על מה שנקרא סגר נושם. ועולה באמת שאלה לא פשוטה.
בימים האחרונים אנחנו מדווחים ששיאנית נדבקי הקורונה היא דווקא תל אביב, גם בדרום העיר, גם במרכזה וגם בצפונה, והשכונה היחידה שעליה החליטו להטיל סגר היא דווקא שכונת אג'מי, שאומנם יש כאן התפרצות קורונה, אבל זה משהו שהוא רווח בכלל העיר. חשוב להגיד גם באותה נשימה שבשלושת הימים האחרונים סך הנדבקים בערים החרדיות היו רק 10%, משהו קרוב ל-700 נדבקים. היום 288 נדבקי קורונה, ושר הבריאות עכשיו באמת מוציא אמירה, ממש לפני דקות, אמירה מעט תמועה, הוא למעשה אומר, אותו הפה שמנחה לפתוח את מוסדות הבריאות, את הרכבות, הוא גם אותו פה שיסגור התעלמות מוחלטת מנתונים חריגים שזכורים לנו מתחילת חודש אפריל. כן. אנחנו כאן עדיין בשכונת אג'מי, כמובן, אותה שכונה שהיה כאן גם התפרעויות אלימות, רק אתמול רצח מזעזע של ילד בן 13 ועוד אדם צעיר כבן 20 שנפצע באורח אנוש ונאבק על חייו. וגם המאומות האלה, יש לומר, סביב הקמת אותו מעון לדרי רחוב, נמשכו היום בעצם למעשה ביפו, המאומות נמשכו. בדיוק, אז המאומות סביב הקמת אותו מקום דיור למחוסרי דיור, מה שנקרא הומלסים, בשכונת יפו על קברים של מוסלמים, המאומות נמשכו, וכבר היום היו שלושה עצורים שהמשטרה עצרה בצערי היום, השתמשו כאן באמצעים לפיזור הפגנות, והמאומות נמשכות. אני יכול באמת לדווח על אווירה מעט מתוחה שיש כאן, ונעדרים מנוכחותם הם השוטרים כרגע שאינם נמצאים ברחובות, ממשיכים לדבוק באמירה שקט יענה בשקט. בהחלט מעניין לאן הערב הזה יתפתח, והאם גם הלילה אנחנו נצפה חלילה במאומות והתפרעויות אלימות של חלק מהתושבים המוסלמים שמתגוררים כאן ביפו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. בשמחה. אחרי 27 שנים שוחרר היום תושב רהט סולימאן אל-עביד, שהורשע באונס ורצח של הנערה חנית קיקוס בשנת 1993. אל-עביד יוצא מהכלא כשהוא כבר בן 71 ועדיין ממשיך להכחיש את מעורבותו בפרשה. משפחתו אומרת כי בכוונתו להיאבק מחוץ לכלא על חפותו. פרשת הרצח של חנית קיקוס, תושבת אופקים שהייתה אז בת 17, הסעירה את המדינה ואת מערכת המשפט בישראל לאורך שנים רבות. אביה של חנית, זיכרונה לברכה, רפי קיקוס, אמר היום, אנחנו עדיין לא יודעים את כל האמת. גם במשפט עצמו היו דברים לא נכונים. אם נדע את האמת, זה מה שירגיע אותנו, ובאמת יסגור מבחינתנו את הפרשה הזו. נתיבי איילון נחסמו הבוקר לזמן קצר בעקבות מחאת עובדי ענף ההסעות הפרטיות, שטוענים כי הממשלה מתעלמת מקריסת הענף. כלי הרכב שנשאו שלטים שעליהם נכתב ענף בקריסת עשייה בגסיסה, מירי רגב, אל תפני לנו את הגב. שלום לדני, בעל חברת הסעה בירושלים. אולי נתחיל איך נראים החיים שלכם בשלושת החודשים האחרונים? שלושת החודשים האחרונים, החיים שלנו נראים פשוט קסיסה של הענף, אוטובוסים שרכשנו אותם במיליוני שקלים, עומדים בחניונים, לא נוסעים לשום מקום, נהגים שלנו בהלת שתכף נגמר. פשוט אנחנו הגענו לשברון ממש, שאין לנו מה לעשות, ועכשיו אנחנו מתחילים לצאת למחאה הזאת בשביל לעורר את משרד התחבורה, לעורר את משרדי הממשלה. שתסביר לנו ממה זה נובע. אתם למעשה מספקים שירותים לתיירים שמגיעים לך, לבתי ספר. שירותים לתיירים, לבתי ספר, תיירות פנים, תיירות חוץ. צריך להבין בין שניים. יש רכבים, יש נהגים, אוטובוסים, שזה לתיירות חוץ, כמו שאמרת, ולתיירות פנים, שכל זה פשוט אין כלום, שום דבר. רכבים האלו בהלוואות של המון המון כסף. הנהגים האלו יושבים בבית. פשוט אין לנו פתרון אחר. משרדי הממשלה לא מדברים איתנו. אנחנו פונים למשרדי הממשלה. החלטנו היום לעשות לדבר הזה סוף, ולהתחיל לפנות באופן עצמאי. אבל כדאי לציין שמדובר למעשה בחברות פרטיות, כלומר חברות שלא נמצאות תחת משרד התחבורה. אז מה הציפיות שלכם ממשרד התחבורה? שישלמו משכורות לעובדים? מה אתם מצפים מהממשלה לעשות? קודם כל, הציפיות שלנו ממשרד התחבורה, שמשרד התחבורה יכיר בנו. לא יכול להיות שרישיון ההפעלה שלנו מונפק ממשרד התחבורה. אנחנו מתעסקים בתחבורה, ומשרד התחבורה לא מכיר בנו. שולחים אותנו פעם למשרד החינוך, יש לכם חוזים מול החינוך.
פעם למשרד הביטחון, אנחנו מסיעים גם במשרד החינוך, מסיעים גם את משרד הביטחון, גם משרד האוצר דרך ההשקל, ואף גוף לא מכיר בנו. אנחנו פונים לשרה מירי רגב, לשרה החדשה, בבקשה ממך, תכניסי אותנו תחת משרד התחבורה, אנחנו צריכים להיות שם, כי אין לנו פשוט פתרון אחר, אין לנו מה לעשות, אין לנו אף אחד שיכול לסייע לנו. אבל כשאתם יודעים שהמדינה נמצאת בגירעון של 160 מיליארד שקלים, כשאתם יודעים ששאר הענפים זועקים ומפגינים מול משרדי האוצר, ראינו את ענף אנשי התרבות, אנשי ההופעות, שגם להם כרגע אין תזרים, אין הכנסות, גם הם ניזונים מאותו מענק, אומנם לא מספק, של הממשלה, אבל גם הם נאנקים תחת העומס. מה אתם מצפים מהממשלה לעשות, ממשרד האוצר לעשות? אנחנו לא מבקשים כסף. אנחנו מבקשים כמה דברים. אנחנו מבקשים שיעזרו לנו בהלוואות בערבות מדינה. יעזרו לנו 85% הלוואות בערבות מדינה. אנחנו מבקשים שיעריכו את החל"ת לעובדים שלנו. כי העובדים שלנו, פעם אחת עובדי תיירות לא יכולים לחזור לעבודה כי אין תיירות ואין תיירות פנים. ופעם שנייה יש נהגים שחזרו לקו בוקר, קו צהריים, שזה גם מבחינתנו הפסד. הנהגים האלו שוב צריכים לצאת לחופש בעקבות החופש הגדול שאין שום פעילות. עכשיו עוד חודשיים של לצאת לחל"ת. אנחנו מבקשים להאריך להם את החל"ת. אנחנו מבקשים להאריך את החוזים הקיימים מול הרשויות. למעשה מבחינתנו, השנה הזאת היא עבודה. השנה הזאת היא עבודה רק בהפסדים כספיים. אז לא לצאת למכרזים חדשים. השנה אגב עבודה, כי באיזשהו מקום אין גם אופק למתי ייפתחו השמיים, למתי יחזרו התיירים להגיע לכאן. אתה חושב קדימה על מה תעשה למעשה בשנה הזו? התלמידים יוצאים לחופש הגדול, אני מנסה לחשוב ממה אתם אמורים להתפרנס בשנה הקרובה. אז זהו, אז מה שאנחנו גם מציעים, אנחנו שומעים חדשות לבקרים את כל העומס בתחבורה הציבורית, את כל העומס בתחנות, אנחנו רואים שאין רכבת, קו איילון באיילון, אנחנו רואים שסוגרים את נתיב באיילון. אז אנחנו מציעים, בואו תשתמשו בנו, יש לנו 22,000 כלי רכב, אתם טוענים, יש תחבורה ציבורית שלא יכולה לספק, אנחנו נתגבר את התחבורה הציבורית, אנחנו יכולים להפעיל מערך שלם מדן ועד אילת, לרכבת, לעזור לרכבת, היום נוסעים שהיו רגילים לנסוע ברכבות, אנחנו נפעיל, נעזור לרכבת, נעזור לתחבורה הציבורית, נעשה שאטלים באיילון, בכביש החוף, איפה שיצטרכו, יש לנו פשוט אוטובוסים יושבים, נהגים יושבים, יש מצוקה במקומות אחרים, אם היינו קשורים למשרד התחבורה, היינו אותו גוף, אז ככה היה אפשר לחבר בינינו, וככה היה אפשר למצוא פתרון לכל הנושא התחבורתי, 22,000 כלי רכב יושבים, לא עושים כלום, ויש מצוקה במקומות אחרים, אין רכבת, אין תחבורה ציבורית. בואו, אנחנו מבקשים עשרה, בואי תיפגשי איתנו, בואו נגיע למסקנה, אנחנו לא מבקשים נדבה, אנחנו מבינים שהמצב קשה, אבל בואי תשתמשי בנו, בכל הרכבים והאוטובוסים שעומדים. כן, אני מניחה שתיפגש עם הנציגים שלכם בקרוב. שלום לדני, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה שהזמנת אותי, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה נעבור למדינה שבה היה מוקד ההתפרצות הגדול ביותר באירופה, איטליה, שחוזרת עכשיו למציאות כלכלית מורכבת, וגם נהיה עם רעיון מיוחד עם חברת האופוזיציה מוונצואלה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למדינה שבה היה מוקד ההתפרצות הגדול ביותר בקורונה, באירופה, לאיטליה, שמתחילה להתאושש, אבל גם לחזור למציאות כלכלית מורכבת מאוד. דרור עידר, שגריר ישראל באיטליה, שלום, בונסרה. בונסרה. אז איך נראית איטליה עם החזרה המדודה לשגרה בימים האלה? חוזרים, לאט לאט. יש בעיות, כמו בכל מדינה, שמהלכה הועט במשך מספר חודשים, אבל ראש הממשלה הכריז על תוכנית מאוד מאוד שאפתנית מבחינה כלכלית, והוא מצרף את כל משרדי הממשלה השונים, ומקווים לחזור לדרך המלך. צריך לזכור שאיטליה נטענת על המון תיירות, רק ברומא יש 40 מיליון תיירים בשנה. אז מחכים להם. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כי אנחנו מסתכלים על הנתונים ועל כל מה שאיטליה עברה בחודשים האחרונים. 34,000 מתים, סגר הדוק של חודשים. איטליה, אני חושבת, רחוקה מלשוב בקרוב לשגרה מלאה. אני יכול להגיד לך שהנתונים היום, ישראל עברה את איטליה, את הערי הרב. מה זה אומר? אנחנו מדברים על יותר 8 או 10 מחוזות שאין בהם הדבקה בכלל. כל מחוז בגודל של ישראל,
ויש לנו עוד עיקר המתים שאת מדברת עליהם, זה במחוז אחד, המחוז העשיר במדינה, לומברדיה, שמילאנו היא בירתו בצפון, כן. מרחק 500 קילומטר מפה, ונכון להיום המצב הוא בסדר, האיטלקים הרבה יותר ממושמעים מהישראלים, אני מסביר פה לעמיתי ישראלים שבישראל זה עוד סקנדל ופסטיבל, וברגע שעברנו את הגל הראשון בהצלחה, כולם התחילו לזלזל, לצערי הרוב התחילו לזלזל, והתוצאות נראות. באיטליה את רואה איך הם עדיין משתמשים במסכות, בבתי הכנסת, בכניסות לחנויות, עומדים בתור, לא נכנסים כולם ביחד, עם מסכות כל הזמן. אז אצלנו בשגרירות אנחנו בעזרת השם נחזור בשבוע הבא לפעילות יחסית מלאה, עם מחיצות, עם מסכות, אבל אני חייבת רק להעיר, כי כשאמרת סקנדל או פסטיבל, חייבים להזכיר שעיני כל העולם היו נשואות לעבר ישראל, שסגרה את השמיים הרבה לפני כולם, שניהלה את המשבר הזה די בהצלחה, אבל נשים את ההשוואה לישראל כרגע בצד. אני רוצה להתמקד איתך באיטליה, שיחד, כמו שאמרת, טובה, מכיוון ש בתחילת המשבר בישראל התקשרתי למשרד ראש הממשלה, התחננתי, אמרתי להם, כי אם יש משהו ללמוד מהניסיון המר של איטליה, זה את כל ההחלטות שהם רוצים לתכנן בעוד שבועיים או חודש שהחליטו עכשיו. כן. ובאמת ישראל החליטה החלטות קשות מיד בהתחלה, וזה נתן את אותו טוב. נכון, נכון. מה קורה? למדנו הרבה מאיטליה, ואני חייבת לשאול אותך, אולי במשפט, אם תוכל לומר לנו, דיברנו על פתיחת הגבולות, גם איטליה, יחד עם שאר אירופה, מתחילה לפתוח את גבולותיה, למי יותר להיכנס למדינה בשלב הזה? לא, איטליה פתחה כבר, לפני שבועיים, יותר משבועיים, היא פתחה את הגבולות עם כל, בתחילה, ב-3 ביוני, עם כל האיחוד האירופי ומדינות שנגן באירופה. עכשיו הם רוצים לפתוח את זה גם עם מדינות מעבר לאירופה. שר החוץ דימאיו הסתובב בהרבה מקומות כדי לקדם את הדבר הזה. הם מחכים, הם מצפים לתיירות. כמובן, כן. כל ההגבלות שצריכות להיות. כן. אבל אני יכול גם לספר לכם עוד דברים שקורים פה באיטליה. רק אולי במשפט, כי אנחנו חייבים לסיים. אז הפסדתם את העיקר. אז תהיה לכם ערב טוב. ובפעם הבאה אני אספר לכם דברים גדולים. אנחנו ננסה אז אולי להתעדכן איתך מחר. דרור עידר, שגריר ישראל באיטליה, תודה רבה לך, תודה. בואו נסתרתה. אנחנו ממשיכים לענייני כלכלה. רשת פייסבוק תאפשר למשתמשים לחסום מודעות פוליטיות, כך הודיע המנכ״ל והמייסד של הרשת החברתית מרק צוקרברג בטור שפרסם באתר USA Today לקראת הבחירות לנשיאות בארצות הברית. יצק יהושע, פרשן לכלכלה עולמית, שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תסביר לנו את המשמעויות של הדבר הזה. אז מרק צוקרברג צריך לתמרן בין פייסבוק לבית הלבן וללחץ מכיוון הסיליקון ואלי, חלק מהעובדים שלו וגם הצרכנים, היוזרים בפייסבוק. הבית הלבן רוצה לכפות רגולציה על פייסבוק, כי הוא לא רוצה שפייסבוק תיכנס לנושא של צנזור תכנים, כמו שלדוגמה טוויטר עשתה. שום פוליטיקאי לא רוצה שיצנזרו אותו. כן. לעומת זאת, הציבור של בסיליקון ואלי, החברות טכנולוגיה הגדולות, יש להם אג'נדה, חלקן רוצות לצנזר, חלקן לא מאמינות במדיניות הכלכלית של טראמפ וגם מדיניות פוליטית, וכמובן, כל הציבור היותר ליברלי בארצות הברית רוצה צנזור של חלק מהתכנים. אבל באיזשהו מקום, אבל אני חייבת לשאול אותך, כי באיזשהו מקום מרק צוקרברג לא מסתכן בפחות הכנסות ממפרסמים כשהוא מאפשר לאנשים לעשות בלוק למודעות? חד משמעית זה הסיפור. הסיפור הוא פה הוא לא חופש הביטוי ולא צנזור. הסיפור הוא פה המודל העסקי של פייסבוק. פייסבוק כולה מבוססת על פרסום. פייסבוק יודעת שכעת, אם היא תתחיל לצנזר תכנים, היא בעצמה. הרגולציה של הנשיא אומרת שבשלב הזה, ברגע שאתם מתחילים לצנזר, אתם לא פלטפורמה, אתם מפרסם. זה אומר שכל
משתמש, משני מיליארד המשתמשים בתוך הפלטפורמה, יכול לתבוע את פייסבוק ישירות, ולא את הגולשים האחרים. וזה אומר שזה אסון כלכלי, ומעל הכל זה אסון הכי גדול, והאיום הכי גדול על פייסבוק מיום היוולדה. אני חושבת, אגב, שאם מדברים על פתיחות לדעות אחרות, יש משהו קצת עצוב באקו צ'מבר, בתיבת התעודה הזו, שתמשיך להדהד לנו את הדעות שאנחנו גם ככה רוצים לשמוע, שגם ככה אנחנו רואים בפיד. אם אני אוכל לחסום מודעות שאני לא רוצה לראות, אני אמשיך לשמוע את אותן הדעות. זה נכון, אבל אני אומר שוב, כל התקשורת מתעסקת בנושא הזה, אנחנו לא בעניין של חופש ביטוי. כל הסיפור פה הוא כמה שליטה וכמה עוצמה תהיה לפייסבוק. הכל פה הסיפור של המודל הכלכלי של פייסבוק, שטראמפ דרך זה מנסה ללחוץ אותם, להשאיר את הצנזורה מחוץ למשחק. אז בוא נדבר, איציק, קצת על משבר הקורונה, על איך זה משפיע עלינו, על העולם. וורן באפט, אחד המשקיעים הגדולים בעולם, הפסיק לרכוש מניות. מה הוא יודע שאנחנו לא? שאלה טובה. וורן באפט, אחד האנשים העשירים בעולם, בהיסטוריה, הוא מחזיק הון עצמי של 82 מיליארד דולר. מה שהוא עשה ב-2020 זה אך ורק למכור מניות. עכשיו, בתקופה של משבר כלכלי, הוא למעשה עושה בדיוק את ההפך מכל מה שהוא הטיף לנו ואת כל מה שהוא לימד אותנו. הרי מה וורן באפט בא ואומר? הוא אומר, בתקופה של משבר כלכלי... צריך לקנות? צריך לקנות. זה כמו להיכנס לחנות ולסופר בסוף עונה או לפני סגירה, וכל מה שנמצא ב-30-40% פשוט להמיס על העגלה. אבל מה קורה הפעם? כשה-S&P ירד ב-35% ומניות מהכי גדולות והכי חזקות בעולם ירדו ב-40-50% הנחה, וורן באפט רק מחר, הוא מחר את ג'י-פי מורגן בהפסד, הוא מחר את אמריקן איירליין בהפסד, אני מדבר על הפסדים של חלקם של כמעט 10 מיליארד דולר. אז איך מסבירים את זה? איך מסבירים את הסיפור הזה? אז אנחנו צריכים להסתכל רגע על הכלכלה. מה היה לפני ומה קורה עכשיו? שוק המניות בחודש מרץ ופברואר לפני הקורונה היה ב-all-time high, היה בשיא של הזמנים. הוא ירד ועכשיו הוא תיקן את עצמו בחזרה וחזר בדיוק למצב שהיה לפני הקורונה. השאלה היא כזאת, אם כל מי שצופה בנו בתל אביב, ירושלים, או אפילו בניו יורק, יסתכל עכשיו החוצה, צריך לשאול את עצמו, האם הכלכלה, לא שוק המניות, חזר להיות כמו בתקופה שלפני הקורונה? האם האבטלה היא אותה אבטלה? האם העסקים עובדים באותה צורה? לא, למרות שכשקונים מניות מסתכלים שנה ושנתיים וחמש שנים קדימה, לא חצי שנה קדימה. תלוי מי, תלוי מי, וזה בדיוק השאלה מי נמצא עכשיו בשוק המניות. אין הלימה בין שוק המניות שעדיין חזר להיות עכשיו לשיא של כל הזמנים, למה שקורה בכלכלה. ומה שאומר למעשה, וורן באפט אומר או לא אומר, זה שכרגע יש לנו איזושהי בועה פה, ומאוד מסוכן להשקיע. עכשיו, שלא תבין אותו לא נכון, הוא יושב על 140 מיליארד דולר, והוא מחפש איפה להשקיע. הוא אומר, אין לי איפה. ב-2008 באו אלי עסקים, וורן באפט בדבריו, ובאו, ובואו תחלץ אותנו, לא היה כסף. היום יש כסף. הפד, הבנק הפדרלי, מזרים כסף, ואף אחד לא בא אליו. והוא עדיין פתוח, הוא ציין את זה. זה באמת דבר אחרון, הוא ציין את זה. אני מוכן להשקיע בחברות עד 30-40 מיליארד דולר, אבל אני מחכה להזדמנויות. מעניין, מעניין. גם אנחנו יכולים ללמוד משהו ממיליארדרים. איציק יהושע, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה. מיד אחריה אני אהיה עם מנהיגת מפלגת הימין של ונצואלה, מהאופוזיציה, שתנסה להסביר לנו על ההתקרבות של המדינה לאיראן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו רוצים עכשיו לקפוץ הרחק אל ונצואלה, שמחזקת את קשריה עם איראן בחודשים האחרונים. מריה קורינה מצ'אדו, מנהיגת מפלגת ימין באופוזיציה של ונצואלה, ומי שהייתה מועמדת לנשיאות בוונצואלה ב-2012. הלו, גוד איבנינג. Good evening. It's a pleasure to be with you. Thank you so much. Let me start maybe with the close relations that Venezuela has with Iran. Why is Iran so generous in shipping gasoline to Venezuela? Well, because it's been obvious now that the strategic relations between Iran and the Venezuelan regime has gone closer and closer on the benefit of both regimes. As you were saying, just this month, we saw the Iranian flag waving defiantly in the middle of downtown Caracas, something that was unthinkable. But the fact is that the Iranian regime has found in Chavez and now in the Maduro regime great support for their cause. Between 2005 and 2017, the Venezuelan regime helped the Iranian regime bypass the financial sanctions and get access to over $16 billion
in the international finance system when Iran was severely sanctioned, when the nuclear investigations were taking place. So now the Iranian regime is helping back the totalitarian Venezuelan regime, helping and bypassing the sanctions international community has imposed on the oil Venezuelan company. Let me, Maria, just translate you for 1 second for our viewers. שאלתי את מריה, צללתי לעומק הנושא, למה למעשה יש קשרים כל כך הדוקים בין ונצואלה לאיראן. שאלתי אותה מדוע איראן ממשיכה להזרים למעשה נפט, דלק לתוך ונצואלה, והיא אומרת לי, היחסים האסטרטגיים מאוד חשובים לשני המשטרים, שניהם מרוויחים למעשה מהקשרים הכלכליים האלו. היא גם הסבירה לנו שהדגל האיראני הונף בוונצואלה, בקרקס, הדגל של ונצואלה הונף באיראן. היא אומרת שוונצואלה לאורך השנים, מ-2017 למעשה, עוקפת את הסנקציות שהטיל העולם על איראן, ולמעשה איראן מרוויחה מאותן הכנסות כלכליות, למעלה מ-16 מיליון דולרים שנכנסים לשם. I want to ask you, Maria, as a member of the opposition, what is your take on Guaido and the National Assembly in Venezuela? Well, the regime has taken all its masks away. It doesn't bother to take care of forms anymore. It is a criminal regime. Venezuela is not only a failed state, but it's also a country under occupation. With the conversion of international terrorism, groups such as Hezbollah and Hamas that are operating in Venezuelan territory, and narco cartels and other criminal groups that are actually taking parts of our country, fragmenting our territory, our resources or minerals, and as well as our institutions. And they are using Venezuela as a safe haven to export and expand its activities in the rest of the region. Mm-hmm. And this is critical because it goes against the Western values and Western democracy principles and institutions. וואו. שאלתי את מריה למעשה כחברה באופוזיציה, מה היא חושבת על המשטר של גוואידו, והיא אומרת, המשטר הזה לחלוטין הוריד את כל המסכות. אנחנו רואים שהם לא ביצעו שום רפורמות למעשה במדינה. אנחנו מדינה תחת כיבוש, ככה היא אומרת. יש כאן פריחה של חיזבאללה, פריחה של חמאס, קרטלים, קבוצות של פשע, שולחות את זרועותיהן למדינה, למעשה משתלטות כאן על השטח, וזה מה שאנחנו רואים, זה הולך בניגוד לערכים המערביים שהיינו רוצים לראות כאן. I want to ask you, Maria, during the 2014 Venezuelan protest, you were one of the lead figures in organizing protest against the government of Nicolas Maduro. Why is that that the Venezuelan people have not been able to change the government after more than 2 decades, for those who are interested in that? That's a critical point because I think there has been a misconception of what the regime is. We're not facing a conventional dictatorship, Lidal. We are facing a criminal state that has behind strong forces such as the Russian regime, the Chinese regime, Syria, Turkey, and especially today, the Iranian regime. And they are supporting this regime in order to expand their activities in the region in order to benefit themselves. I want to be very clear in terms of the greatness, the deep, how deep these activities, criminal activities, have gone in Venezuela. For instance, Hezbollah has found in Venezuela's regime logistic services for their operations, not only here, but in the rest of the world. For instance, more than 10,000 individuals have gotten Venezuelan identity, members of Hezbollah, and the degree of the intelligence activities that they are carrying in our territory to expand and get not only minerals, but materials that even the Iranian regime requires is very important. So we are not faced authoritarian regime, yes, an axis,
a criminal conglomerate that's operating in Venezuela. Yes, let me just translate you for one second with your permission. שאלתי את מריה, למעשה היא הייתה מאחת המובילות המחאה שהפגינו ב-2014 נגד משטרו של מדורו, ושאלתי אותה איך זה שכבר למעלה משני עשורים העם הוונצואליאני לא מחליף את שלטונו של מדורו, והיא אומרת, לא מדובר במשטר קונבנציונלי, יש כאן, מעורבים כאן משטרים נוספים, המשטר הרוסי, המשטר הסורי, טורקיה, כולן שולחות זרועות ומנסות להרחיב את השליטה שלהם כאן באזור, גם חיזבאללה שמשתמשת בשירותים הלוגיסטיים של ונצואלה. למעשה, למעלה מ-10,000 אנשים מחיזבאללה קיבלו אזרחות זרה כאן בוונצואלה, היא אומרת. I have to say it was very brave of you to openly talk about those issue. Maria Corina Machado, gracias. Thank you so much for this interview. Thank you, and we'll stay in touch, and I promise we one day we'll have a close relationship between Venezuela and Israel, and I believe, and I can announce this, that our government will move our Israeli embassy to Jerusalem. That will be part of our support to the state of Israel. Wow, in God's will. Thank you so much. Thank you. Thank you. מעניין, מעניין מאוד. אנחנו הגענו לסיום התוכנית. תודה רבה לכם שצפיתם. ב-9 הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.